והפעם בימני או שמאלני, בתי קפה. בתי קפה זה ימני. בתי קפה זה שמאלני. בתי קפה זה ימני. פעם זה היה של השמאל, אבל עכשיו התחלנו להיפגש יותר בדירות מסתור. בתי קפה בתל אביב זה כמו בית של שמאלנים. אוכל או משהו ומערכת מתנשאת. בתי קפה זה ימני. לפחות זה מה שאתה מתרשם מזה שמחבלים תמיד מנסים לפגע בבתי קפה, כאילו כאן זה מעוזי הימין, כאן מתכננים את סיפוח הגדה. רק כאן יש שולחנות מספיק גדולים כדי שנוכל לפרוס את המפות של הסיפוח. בתי קפה זה שמאלני. איך בית קפה מזהה אם אתה ימני? הוא מודיע לך שהפירה חלבי. בתי קפה זה ימני. כי תמיד האריות של הצל מחפשים שם שמאלנים. כל פעם זה אותו דיאלוג עם המערכת בכניסה. כמה אתם? הסוף. בתי קפה זה ימני. בתי קפה זה שמאלני. אז מי ניצח? מה זה משנה? כולנו מפסידים. אתה יודע שאתה לא נראה כמו באתר? הלו, טינדר, אני רוצה את השירות לקוחות.